שלום, היום אתם עורכים אצלי בערוץ אמנות לחימה איסאי. הערוץ הזה קיים גם בשפות האנגלית, איסאי מרשל ארטס, ובשפה הרוסית, ששם הוא נקרא באירוע איסקוסטו איסאי. אתם מוזמנים להירשם, לשים לייקים כדי להיות מעודכנים בחומרים שאנחנו מפרסמים. ואנחנו נתחיל היום, הנושא שלנו, איך להיות בלתי נראים. בלתי נראים ליריב, כמובן. אולי שמתם לב שהרבה מאוד מתגריפים מתכופפים לפעמים וזזים מצד לצד. פאפ למשל, או מייק טייסון בזמנים שלנו, פאפ היה בשנות 40 ו-50, במאה הקודמת, לומצ'נקו, ניקולינו, שהרבה פעמים היה שם ידיים אחרי הגב, וזז מצד לצד, ולא פגעו בו, לא הצליחו, היה untouchable, מה שנקרא. איך עושים את זה? למה זה קורה? האם כדאי לאמץ את זה? כן. הסיבה לכך שאם אנחנו זזים בקו ישר, בוא נגיד היריב הוא לפניי ואנחנו הולכים קדימה אחורה, הוא יכול למקד את המבט, הוא יכול לראות אותנו בבירור ממש טוב. גם אם אנחנו זזים שמאלה ימינה, עדיין הוא מסוגל לעקוב אחרינו. אבל מה קורה כאשר באמת התנועה היא קאוטית, ובצד לצד, למעלה למטה, מסתבר שהראייה שלנו לא מסוגלת לעקוב אחרי זה. תעשו ניסוי בבית, תקחו עיתון, הנה אתם יכולים לקרוא עיתון, אין שום בעיה, נכון? אין שום בעיה. אבל אם אני אזוז בצורה כזאת, כלום. אתם לא מסוגלים לראות מה כתוב פה. אפילו שהאותיות ממש גדולות. קשה מאוד לעקוב, בלתי אפשרי למעשה לעקוב אחרי זה. וככה גם כאשר אנחנו מדברים על יריב שהוא לפנינו. זה הראש שלו נגיד. הוא זז מצד לצד. מאוד קשה לעקוב אחריו. באגרוף אתם יכולים אפילו לעמוד, אבל באומנויות לחימה כמו MMA שאפשר לקבל בעיטה, צריכים תוך כדי זה גם לזוז. זאת אומרת, אנחנו זזים ולפה או לפה, או כל מיני אפשרויות אחרות לדוגמה כאלה. אבל העיקר שאתם לא עומדים במקום ויש כל הזמן סיבוב ושינוי גובה. ככה אתם נעלמים למעשה ליריב. זה הנושא שלנו, אני חושב שמצינו אותו להיום. תעשו את הניסוי בבית, תבקשו שמישהו שיעמוד לפניכם יחזיק אותו, כן? ירחיק אותו, יקרב אותו, ואז אתם תוכלו ממש למקד את המבט, אתם תראו את זה שתהיו מסוגלים לקרוא את העיתון, אבל ברגע שהוא יתחיל להזיז אותו באותה מהירות אפילו יותר לאט, שמאלה, ימינה, למעלה, למטה, בצורה כאוטית כמו שאני ראיתי, אתם תראו שאתם לא מסוגלים לקרוא כלום. זהו, תודה רבה וניפגש בסרט הבא.